שים לי את האנדר. איזנת את האירוניה. אוח. יש כאן את בודגוב על הגיטרה. יפה, פנחס. יאה. אמרתי יאה. אה, וואו, את גם נותנת את האינטרו. איש זקן. כן. הפך 94 או 8. כן. זכה בלוטרי. הלך באותו היום. מת. מת. הלך. זה זבוב שחור. כן. בשרדונה שלה. את סתם מתרגמת מהראש. זה death row, פרדון. שתי דקות מאוחר מדי. לא, אין לי זמן לתרגם בראש. זה כיתת יומים. ואם זה לא אירוני. לא, בטח. אתה לא סבור? לא, לא סבור. זה כמו גשם. ביום החתונה. וואו. זה כמו נסיע חינם. הופעה חינם של אילנה. שכבר במלא שילם. בטח. רגע, זה עצה טובה. שפשוט לא לקח ירד את סולם, ירד את ירבה סולמות ראיתי, גבעתי בשרפרף שזה התפיגר, זה אני לא יודעת בגלל זה גבעת שרפרף איתך משחק אותה בטוח היה פוחד לטוס נכון ערבת צ'ימידן שלו ונשק את הילדים להתראות נשק אותם להתראות חיכה כל החיים כן, אילנה לקחת לטיסה כן איך שהמטוס התרסק הוא אמר האם זה לא נחמד אז אומרת אילנה בריאה האם זה לא אירוני בטח זה אירוני אילנה אתה לא סבור? סבור לאללה בטח זה כמו גשם ביום החתונה זה נסיעה חינם בבאבר שלך זה הטובה שפשוט לא לקח ומי חשב תחשמך אולי, זה פיגורה זהו, האם ממשיך כעת תעשו את המשך לבד תודה רבה שקפץ לא שילמתם, אני לא נותן את הכל הופעה בגלל זה הגעתי עם שרפרף כדי לעלות ולרדת מהסולם וואי, סולם אני טיפסתי זה סולם אני ירדתי את מחזיקה את הרגל ראית עלה ניסה, היא מחזיקה גבוה היא מחזיקה גבוה, בטח אילנה, אבל תמיד תודה שקפץ בטח טייכר זרחוביץ' עם שון ורון